חזה גם איתנו, יושב ראש ועד, משותף של ועד הגנים בהנהגת ההורים הארצית, שלום. היי, בוקר טוב. טוב, איפה הלב שלך הבוקר? מה, לאן הרוח נושב? א', אחד הילדים שלי מולי. בסדר, בעבודה, כמו שאת רואה. אבל באמת, הסיטואציה שנוצרה היא סיטואציה בלתי אפשרית, והיא סיטואציה גם מאוד מורכבת ומאוד בעייתית. המאבק הוא נכון, הדרך היא מאוד לא נכונה, מאוד פוגעת, וזה מצחיק אותי כאילו, הסתדרות המורים, שרת החינוך, כולם אמורים לדאוג לילדים. איפה אתם דואגים לילדים? אז אומרים לנו, המאבק הוא זה שתורם לילדים. לא, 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 אל תטעו. המאבק הספציפי הזה תורם אך ורק אולי ליפה בן דוד ואולי לחלק מהמורים. אם אתם רוצים מאבק אמיתי שאנחנו נתמוך ונבוא ונלחם, תחליטו על איזשהו שינוי של מערכת החינוך. אחז, זה לא עובד ככה, אני מתנצלת. אפשר לבקר את השביתה, אפשר לבקר את הדרך שבה יפה בן דוד הודיע בשש בערב להורים שלשום, אבל אין פה מאבק שאפשר להשיג בו תוצאות בצורה אחרת כנראה. באיזה בדיוק דרך ההורים יוכלו לעזור ליפה בן דוד ולמורים ולגננות, אם לא ככה? אין חיה כזאת במדינת ישראל, בטח לא לפני בחירות. אבל אני חייב להגיד לך שזה בדיוק מה הנרטיב שמנסים להשחיל לנו, והוא לא נכון. אם יפה בן דוד הייתה באה אלינו, והייתה אומרת, בואו ביחד נצא לרחובות, כמו אותה הפגנה שהייתה. אגב, אני הייתי בהפגנה של המורים, והייתה אומרת, בואו נעשה את הרחובות. אתה היית, אחז, אנשים פה בקושי יוצאים כשהמחירי הדיור מרקיעים שחקים, וכשבסופר המחירים עולים במאות אחוזים. נראה לך באמת שההורים יצאו למאבק עם ההורים בהמוניהם, ייצרו לחץ, אני מצטער. זאת לא אופציה, צריך להגיד ביושר. המדינה הזאת לא מוצלחת במחאות עממיות חוץ מ-2011. אבל אני שמח שאמרת את זה, כי אני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד ברורה. יפה בן דוד מצווה את עצמה בשנתיים האחרונות כאישה מאוד חזקה, עשתה שביתות, התנגדה לכל מיני דברים. אנחנו כבר חצי שנה במסע ומתן, מה כל השביתות האלה השיגו עד עכשיו? כלום ושום דבר. לא הייתה שביתה כזאת, בדיוק בגלל זה היא הולכת על הטקטיקה הפעם האחרת, שביתה כוללת. היו שביתות כאלה ואחרות, וזה מינוריות מאוד. אבל אני אגיד כזה דבר, ובואו נזוקת הנחה שמה שאת אומרת הוא נכון, איך תיגמר השביתה הזאת? באיזושהי תוספת שכר של המורים. האם זה באמת יעשה שינוי במערכת החינוך? האם באמת זה יוביל לזה שאנשים ירצו להגיע למערכת החינוך? התשובה היא מבחינתי, מבחינת ההורים, היא חד משמעית. בתור התחלה, אבל זה לא, אבל שוב, אתה חוזר להורים, יפה בן דוד היא מזכ"לית הסתדרות המורים, היא לא שרת החינוך, והיא לא שרת ההורים והילדים. צריך גם לזכור את זה בהגינות. ואתה יודע, אני יודעת כמה מורה ומורה זה חשוב במדינה הזאת. אנחנו גדלנו בתקופה אחרת, כשלא היו משכורות עתק בהייטק. עכשיו שיש, למה שכוח אדם חיובי ילך לעבוד במערכת החינוך? וואלה, כסף זה חשוב. אבל אתה מחזק את מה שאני אומר. אם יפה בן דוד היא לא מי שאחראית על הילדים, אומר, לא אכפת לה מהילדים, אז אל תספרו לי שכל השביתה הזאת, המטרה שלה היא לקדם את מערכת החינוך בשביל שהילדים... לא, זה גלגל, זה גלגל. כשיהיו יותר מורים שיקבלו יותר כסף ויותר מוטיבציה, אז הילדים שלנו יקבלו חינוך. אתה יודע בטח יותר טוב ממני כמה תלמידים השנה הזאת, שיעורים שלהם בוטלו, כי אין מורים באנגלית, כי אין מספיק מורים לפיזיקה. אתה יודע יותר טוב ממני, בשנה הבאה זה רק יחריף. אז כן, כנראה שיש צדק בדברים, ואם נדאג למורים, נדאג גם לחינוך. אבל בואי ניתן לך איזושהי תמונה אחרת. אני יושב ראש בין היתר, יושב ראש ועד הגנים בתל אביב, ובתל אביב גם היה איזשהו משבר, יש, משבר מאוד גדול של כוח אדם, ועיריית תל אביב החליטה לשלם יותר משמעותית לאנשי צוות שיבואו. את חושבת שזה הוביל להתנפלות של אנשי צוות על המשרות האלה? ממש, ממש לא. השינוי חייב להיות במקור, השינוי חייב להיות שורשי, השינוי חייב להיות הרבה יותר משמעותי. ואני אומר לך שאת מדברת רק על שכר. הרבה מורים מתלוננים, מורים, עובדי הוראה מתלוננים למשל על הקשר בין ההורים. כל ההתנהלות עכשיו יוצר כיתוב הרבה יותר גדול בין המורים לבין ההורים. המורים אומרים, ההורים מפריעים לנו, הם האויבים שלנו, הם מקשים אלינו את העבודה. אז אתם יוצרים יותר כיתוב כדי שמה, שבעוד 2,000 שקל זה יגרום לכם להרגיש יותר טוב, במקום לבוא ביחד, לבנות תוכניות אמיתיות ולא לעשות את זה על הגב של ההורים שוב ושוב, שזה מה שנעשה כל הזמן. כי הרי לא, את לא רואה עכשיו מורים ברחובות, מה שהם עשו זה שביתה. את רואה את המורים מתחת לבית של אביגדור ליברמן ממול הכנסת? לא, הם פשוט שובתים, ושההורים עכשיו ירוצו, ואני רואה בכל הקבוצות, למה ההורים לא תומכים בנו? ההורים לא תומכים בכם כי אתם לא מחפשים אותנו, זה לא מעניין אתכם. אם היה מעניין אתכם, הייתם באים אלינו. אז אני אגיד לך משהו, להורים רק, אני מסכימה איתך שזה לא פייר להורים בצורה קשה מאוד ושזה על הגב שלהם.
אני לא מסכימה איתך שההורים יתמכו במאבק של המורים בצורה אחרת, כי אין להם כרגע שום, אין להם באמת דרך להשפיע, אין להם באמת דרך לדאוג למורים, והם דואגים שהילדים שלהם יהיו במסגרת. ובואו נאמר את הדברים ביושר, וצריך להגיד את זה גם בהגינות, ושוב, כל הצדדים פה צודקים. אז רק נגיד את זה, והילדים הכי סובלים בסוף. אבל אני רוצה להגיד לך עוד נקודה קטנה לסיום, אם אנחנו בסיום, זה שכל התמורות הכי משמעותיות שקרו עד עכשיו במערכת החינוך, שאני מדבר איתך על הסייעת השנייה, ואני מדבר איתך על הקטנת כיתות, זה משהו שההורים עשו, לא המורים. זאת אומרת, ההורים יצרו שינויים משמעותיים במערכת החינוך. אל תדברי איתי על מערכת אופק חדש, או עוז לתמורה, שזה שכר של מורים. אני מדבר איתך על שינויים משמעותיים במערכת החינוך שאנחנו צריכים, ואני אומר שוב, עוד 2,000 שקל ישנו את מערכת החינוך שלנו, ממחר ב-2,000 שקל האלה במערכת החינוך שלנו תהיה יותר טובה, חייבים עכשיו לנצל את המשבר הזה דווקא בשביל לעשות איזשהו ריסטארט חדש למערכת החינוך, כן. ולבנות את הדברים. לצערנו מחדש. טיימינג בעייתי, אבל תודה רבה, חזה גם. תודה לך, שיהיה לכם יום נפלא בסוף שבוע מעולה.